צריכים להנפיק אישור בעלות חשבון? אישור ניכוי מס במקור? אישורים נוספים? הכי נוח באפליקציית לאומי. איזה אישורים תוכלו להנפיק? אישור בעלות חשבון, אישור מס במקור, אישור יתרות שנתי ותעודת זהות בנקאית. איך מנפיקים? נכנסים לחשבון שלכם באפליקציה. לוחצים על כפתור עבורך או עבורך בחלק התחתון של המסך. לוחצים על אישורים מצד שמאל בחלק העליון של המסך. ובוחרים את האישור הנדרש. רוצים לשמור את האישור כמסמך? לחצו על כפתור ההורדה שבחלק העליון שלו. וזהו, יש לכם את האישור הנדרש. לאומי, הכי נוח.